היי, שלום. היום אתם במטבח שלי, והיום אנחנו לומדים להכין פשטדה של ברוקולי. פשטדת ברוקולי. פשטדה זה קיש באנגלית. זה ספר רק לפשטדות. אוקיי, מה יש בפשטדה של ברוקולי? בפשטדה של ברוקולי יש שמנת, קוטג', מלח, קמח שעולה לבד, קמח תופח, יש גם שמן, יש 4 ביצים, ביצה אחת, 2 ביצים, 3 ביצים ו4 ביצים. יש גם אגוז מוסקט, נטמג באנגלית, יש פלפל שחור, ובטח שיש גם ברוקולי. זה ברוקולי קפוא, פרוזן. מה אנחנו צריכים בשביל לעשות את הפשטדה? קערה. קערה גדולה, ובקערה אנחנו שמים את כל הדברים ביחד בלי הברוקולי. אנחנו שמים שמנת, קוטג', מלח, קמח, שמן, פלפל, אגוז מוסקט וביצים. הכל פה ואנחנו מערבבים טוב טוב טוב. ואז אנחנו שמים גם את הברוקולי בסוף. ואת כל הפשטדה אנחנו שמים בתבנית. כדאי לשים בתבנית נייר קודם, ואז לשים את הפשטדה. ואת התבנית אנחנו שמים בתנור. התנור צריך להיות חם. וזהו. זה קל מאוד, נכון? להתראות.